לא יכול להיות יותר בבית, רוצה עוד הקלות. אני לא שורד עוד שעתיים, מוציאים לי את העיניים, בתים עם מרפסות, סגור בתוך דירה קטנה. הבטיחו שלומדים אחרי הפסח, אז איך זה שאתם עדיין כאן? תפתח חלון, כנס להתקלח, יאללה תפתחו כבר את הגן. נראה לי המשקל קצת השתגע, אולי פתיתים בשש בבוקר זה מוגזם. פותח תם קרר, סוגר ושוב פותח, מזל שאין היתר להיות בים. שרפתי את החסכונות, לקחתי הלוואות, ואשתי עושה קניות אונליין בלי פחד. כבר חודשיים יום שבת, איך מעם לא בחלט? השקעתי במניה והיא צונחת. לא יכול להיות יותר בבית, רוצה עוד הקלות. אני לא שורד עוד שעתיים, מוציאים לי את העיניים, בתים עם מרפסות, סגור בתוך דירה קטנה. נה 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 נה, סגור בתוך דירה קטנה. נה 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 נה, וגם אשתי התחרפנה. בעיקרון אני אוכל כל מה שבא לי, ונראה לי שהוונזי נהיה טיפה קטן, והשיר הזה יהיה יותר ויראלי מישיבה בבני ברק. לומדים בבית, במחשב, רצים על בית, במחשב, הכל בינתיים, במחשב, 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 עם סבא חיים, במחשב, הכל בינתיים, במחשב, עושה גודיים, במחשב, במחשב, במחשב. לא יכול להיות יותר בבית, רוצה עוד הקלות. אני לא שורד עוד שעתיים, מוציאים לי את העיניים, בתים עם מרפסות, סגור בתוך דירה קטנה. נה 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 נה